חדשות ספורט יום שלישי 17 באפריל. מזל טוב להפועל תל אביב שהעפילה אתמול לליגת העל. הפועל תל אביב ניצחה 3-0 את מכבי חיפה. נצרת להפועל תל אביב כבשו שחר הירש דקות 11 ו-13 ומוליץ' דקה 24. שחקני מכבי חיפה נצרת הורחקו, באיה בדקה 28 הורחק וחילו הורחק בדקה ה-54. בסיום ניצחון 3-0 להפועל תל אביב על מכבי חיפה נצרת, והפועל תל אביב העפילה כאמור לליגת העל. במשחקים נוספים אתמול שהיו בליגה הלאומית, הפסיד הראשון לציון 0-2 להפועל עפולה, והפועל חדרה וביתר תל אביב נפרדו בשוויון 1-1. אתמול ננעל המחזור בליגת העל בניצחון 3-2 של ביתר ירושלים על מכבי תל אביב. לביתר ירושלים כבשו פררה דקה 29, עזרא דקה 34, סילבסטר דקה 42, למכבי תל אביב כבשו וצימקו אצילי בפנדל בדקה 38 וקיאנסון בדקה 58. בסיום ניצחון 3-2 לביתר ירושלים על מכבי תל אביב. כדורגל, מנצ'סטר סיטי זכתה השבוע באליפות אנגליה. פריס סן ז'רמן זכתה השבוע באליפות צרפת. ניקו קובאץ' הקרואטי יאמן את ביירן מינכן רשמית בעונה הבאה. היום בליגה הספרדית בשעה 10 בערב סלטה ויגו מול ברצלונה. כדורסל, ג'ורדן המילטון יחליף את גלן רייס בהפועל חולון. הוא שיחק בעבר בניו אורלינס וכמו כן הוא שיחק בליגה הרוסית ובליגה הטורקית. אתמול בליגה הישראלית בכדורסל ניצחה אילת את נס ציונה 90-81. הפועל תל אביב ניצחה את בני הרצליה 91-78. עירוני נהריה ניצחה את מכבי ראשון לציון 87-72. כדורסל, היום ביורוליג התמודדות שעסקה מוסקבה מול חימקי מוסקבה ופנתינייקוס מול ריאל מדריד בסדרות רבע הגמר ביורוליג שיחלו היום. עד כאן חדשות ספורט, להתראות.